זה לא, אבל על יחסים בתוך המשפחה אולי כן. מדהים לחשוב שעד לפני 16 שנים ברשימת ארגון הבריאות העולמי נחשבה הומוסקסואלית להפרעה נפשית, אז זה כבר נמחק, אבל ההומופוביה עדיין קיימת בעולם ומחר יצוין בישראל לראשונה יום המאבק הבינלאומי בהומופוביה. שלום לדבורה לוז. שלום. את חברה בארגון תמיכת הורי לסביות והומואים, ואת יודעת, בדרך כלל כשחושבים על הומוסקסואלים ולסביות חושבים עליהם, ואת בעצם באה וגורמת לנו לחשוב גם על מה שעובר להורים שלהם. על ההורים ועל כל בני המשפחה. ספרי לי מהמקרה שלך. המקרה שלי נודע לי על הבן שלי, הוא סיפר לי לפני 22 שנה, היום הוא בן 44. היה לי מאוד קשה בהתחלה. אז באמת היה יותר קשה מהיום, יחסית יש התקדמות בחברה. כן. אבל אמרתי לעצמי, זה הבן שלי ואנחנו הולכים ביחד. אמרתי לו, אני מאוד דואגת, יכול להיות שתהיה בודד כל החיים ואיפה תמצא מישהו לחיות איתו. בינתיים הוא כבר 15 שנה בזוגיות מאוד טובה, יש להם 2 ילדות מאומצות והם מאוד מאושרים. ובאמת צריך יום בינלאומי למאבק בהומופוביה בישראל? יש הומופוביה בישראל? ועוד איך. יש כל מיני סוגי הומופוביה. יש הגרועה ביותר, זה שמתנפלים על 2 בחורים שהולכים יד ביד, או חס וחלילה מתנשקים ברחוב. זה קרה לבן שלך? סליחה? לבן שלי לא קרה שום דבר כזה. כן. אבל אני יודעת את זה. הומופוביה אחרת זה כשבן מספר להוריו, ופה אני פעילה, ויש הורים שאומרים, לא אצלנו בבית, עוף מפה. יש ילדים בני 16 או ככה, שפשוט זורקים אותם מן הבית. יש לנו אמא אחת שכבר פעמיים אימצה ילד שהוריו לא היו מוכנים שיהיה אצלם בבית, והיא פשוט טיפלה בו עד שהוא הגיע לגיל בגרות. ואני מניחה שיש גם הומופוביה מאחורי הגב כלפי ההורים. אני מניחה שיש הורים שמתהלכים נניח ומאחורי הגב שאומרים, הבן שלהם הומו או הבת שלהם לסבית. תראי, הסיפור של הגב זה דבר מצוין. מה שאומרים עליי מאחורי הגב, אני לא יודעת כי זה מאחורי הגב. אני לא שמעתי אף פעם משהו כזה. להפך, כשאני מדברת גלוי, אומרים לי, כל הכבוד, את עוזרת. כן. ועכשיו אתם כותבים מכתב גם לאהוד אולמרט שלא מסתיר את העובדה שיש לו גם כן בת לסבית. את מאמינה שזה ישנה במשהו, שזה בעצם נמצא עכשיו גם בלשכת ראש הממשלה? תראי, אנחנו לא כתבנו לאבא של בת לסבית, אנחנו כתבנו לראש הממשלה, ואנחנו כתבנו לנשיא המדינה. ואנחנו רוצים משני המנהיגים האלה החשובים ביותר שיש לנו, שהם יגידו שלום, היום זה יום המלחמה בהומופוביה, אני מאחוריכם, אני עוזר לכם. דבורה לוז, אנחנו מאחורייך. תודה רבה לך. תודה רבה. הפסקה.